סתם מרגיש לי כמו סרט ישן, אותך לא הרגשתי מזמן. תביני כל יום שעובר זה מתגבר עלינו. את אומרת שבא לך לאט, לוקחת אותי במבט, ומה יהיה, מה יהיה עלינו? כל מה ששלי מזמן שלך. את כל הגוף, הנשימה, כמו החיים, את מתנה. כל אחד צריך פה ים של אהבה. תראי זאת השמחה שלנו, הגיעו כל החברים, נביא עוד כמה ילדים אינשאללה. זאת השמחה שלנו, כולם